בוקר טוב, מדעי האינטואיציה, שיעור חמש. אתם יודעים, יש הרבה דברים שזה גם חלק מהאינטואיציה, חלק מהסיפור האינטואיטיבי נאמר, זה ללמוד על הדרך מה אתה עושה. וזה, אני גם אמרתי את זה בשיעורים קודמים. זה תתקדם, ואז זה, לפעמים זה סוף מחשבה במעשה תחילה. זה תתחיל ואחר כך תקבל אינפורמציה. זאת אומרת שמוח שמאל במצב התקין הרבה פעמים נכנס לתמונה, הוא משתלב, אבל לא מיד. הוא אוסף את התובנות שלו על הדרך. אחת המגבלות המשמעותיות של התרבות שלנו שנשענת מדי על מוח שמאל זה הרבה פעמים לבנות איזושהי תפיסת עולם שאומרת שאני יכול לזוז רק אחרי שמוח שמאל נותן אישור, ואז חלק גדול מההתפתחויות ומהצמיחה נמנעים מכיוון שיש דברים שיש להניע אותם דווקא מתוך הנחיית האינטואיציה, והמוח שמאל יאשר בהמשך הדרך. מה שאנחנו רוצים בקורס הזה ובכלל זה לעזור למוח שמאל להיות בשיתוף פעולה עם מוח ימין או עם האינטואיציה, ובעצם להיות מסוגל להעניק אישורים לצאת לכל מיני דרכים עוד לפני שהוא יודע אם זה, לפני שהוא קיבל את מלוא המידע שנחוץ לו כדי לאשר, אלא רק מהניסיון הקודם של זיהוי מידע אינטואיטיבי שאכן זה כדאי ללכת בעקבותיו, זה משתלם, זה מאפשר להגיע לדברים מסוימים. אני אומר את זה גם כי אני חווה את החוויה הזאת. קודם היה לי דחף ללמד את מדעי האינטואיציה בעזרת הספר הזה ספציפית, למרות שכבר יצרתי תכנים אחרים לאינטואיציה, ולאט לאט תוך כדי התהליך הבנתי מה מיוחד ולמה בחרתי בזה ולמה עכשיו, ובעצם הבנתי שאני עושה דבר שלא עשיתי מעולם, וזה לייצר סוג של תהליך לימודי, אקדמיזציה מסוימת, דווקא למוח שמאל שלנו. ועוד בדרך כלל מה שאני עושה, זה אני עושה לאנשים ציור אינטואיטיבי, מפתח להם די אינטואיציה, פה עושים משהו אחר, פה מגייסים את מי שמפריע לאינטואיציה להפסיק להפריע לה. עוזרים, מלמדים אותו בכלים שלו כדי לצרף אותו. למעשה אפשר להגיד שזה מהלך זוגי, מהלך של מערכת יחסים, שמתייחס לכך שמוח שמאל נמצא, הוא חשוב, ואנחנו רוצים לצרף אותו לחבורה, ולא שיהיה כל הזמן בעימות. ועל זה בדיוק עוסק שיעור חמש, על ההתנגשות עם מוח שמאל, ואם אנחנו מוכנים לזה. שבעצם לא ניתן להימנע, כל מי שמתעניין באינטואיציה ורוצה להיעזר בה בחיי היומיום, מזמין לעצמו עימותים פנימיים, ולא רק פנימיים, עם החלק ההגיוני השכלתני שלו, בעיקר מי שחי בתרבות כמו שלנו. זה, על זה השיעור, וגם לדעתי במידה רבה על זה כל הקורס. אז טוב, נתחיל. ההתנגשות הזו בלתי נמנעת ואפילו הכרחית, ואין אופציה לחמוק מהעימות הזה. אבל זה נמצא שם, זה חלק מהמהות שלנו, זה חלק מהמבנה שלנו, ואי אפשר גם שזה לא יהיה עימות, כלומר שזה לא יהיה איזשהו סוג של קונפליקט, אי הבנה בין שני הצדדים, מכיוון שזה באמת שני צדדים שונים למערכת היחסים הזאת, השותפות הזאת. זה לא פשוט להיות בשותפות הזאת. מה שהאינטואיציה ממליצה או מבקשת, זה דברים שהמוח ההגיוני, שהוא די בעל הבית שלנו, מתקשה מאוד לעמוד בהם. וזה יוצר קונפליקט, וחשוב מאוד להיות ערים לקונפליקט ולא לזלזל בו, או לא להקטין אותו,
או לא להגיד, נו טוב, המוח השמאלי עדיין לא מבין, האינטואיציה היא מאוד חכמה, היא מאוד רוחנית, היא מעל החיים, לא זה העניין, אנחנו קודם כל עלינו לכבד את המוח השמאלי, זה חלק מפואר בתרבות האנושית, שמאפשר לנו להיפגש פה, בווידאו למשל, ומאפשר לנו הרבה הרבה דברים, ומאפשר לנו אפילו ללמוד על האינטואיציה, אפילו זה. והוא מרכיב מאוד מאוד גדול, כמעט בכל דבר שקורה לנו בחיי היום יום. לפעמים קורה שמי שמתחיל או ממשיך או מרחיב את ההתעניינות שלו באינטואיציה, כחלק מההתמודדות שלו עם הקונפליקט, מנסה קצת לצמצם או לבטל את קיומו של הקונפליקט. מנסה לדלג על החלק החושב, ישר להיות אינטואיטיבי וזה לא עובד לו. למשל, חלק מהדרך להיות יותר אינטואיטיבי זה... בוקר טוב. כן, הבת שלי צריכה להיכנס, אז אנחנו ניתן לה להיכנס. חלק מלהיות אינטואיטיבי זה לעשות טעויות. כלומר, זה לפעמים... לפעמים זה אומר לא להסכים עם האינטואיציה. פשוט לא להסכים, זה חלק מהלימוד. נגיד, שמעתי את האינטואיציה, אבל לא מתאים לי, לא בא לי. זה אומר לעשות טעויות גם בדמות של לנסות משהו, למרות שברור לי שייתכן שזה טעות. ברור לי שייתכן שזה טעות, אז זה חשוב שאני אהיה מודע לזה שייתכן שאני אגלה שזה טעות ואני אגיד לעצמי בסדר. מראש, ושאני לא יוכיח את עצמי אחר כך, מה שווה האינטואיציה הזאת, מה אמרתי לך, לא כדאי, זה חלק מהלימוד, זה חלק מהניקוי, וכל עוד אין את ההסכמה הזאת, שהיא בעצם יצירת מערכת יחסים בין מוח שמאל לבין אינטואיציה, אי אפשר להתקדם. וזה בסדר מדי פעם לא להיות במצב רוח המתאים, ולא להיות באנרגיה המתאימה, ולא להיות בקונטקסט המתאים, ולהגיד לא, לא מתאים לי, אין לי כוח עכשיו. כי להיות אינטואיטיבי זה דורש מאמץ, זה אומץ, זה לצאת מהשגרה, זה הרבה פעמים לעמוד מול דעת קהל, וזה בסדר מדי פעם להגיד לא, להגיד שמוח שמאלי יגיד סליחה לא עכשיו, לא מתאים לי, כי לא מתאים לי, כי אין לי כוח. וכל עוד לא רואים את זה כמערכת יחסים, שחשוב לנו לטפח את שני הצדדים, זה נתקע. כי זה תמיד יהיה פונקציה של שני הצדדים. זה תמיד יהיה שאלה של האם הם עובדים ביחד. וזה נכון שלפעמים בזמן קונפליקט אתה אומר, יאללה, אני לא צריך את הצד השני. לא, אין לי כוח, מפריע לי. זה קורה גם במערכות יחסים, בכל מיני מקומות. לא, לא בא לי, מפריע לי הצד השני, אני מעדיף בלעדיו. זה לא עובד במקרה הזה. אין, זה לא עובד, אין צמד. וימשיכו להיות צמד. וברגע שהאינטואיציה מציעה משהו, מוח שמאלי הוא זה שיבצע. הוא זה שיבצע, הוא זה שיביא תוכנית, הוא זה שיביא אמצעים ומשאבים. הם תמיד צמד. אבל הקונפליקט הזה שלפעמים, יאללה, אין לי כוח להיגיון שלו, או אין לי כוח לשטויות שלה, צריך להכיר בכך שהקונפליקט קיים. אם אנחנו לא מכירים בזה, אנחנו בכלל לא מתמודדים עם זה, ולכן אנחנו תקועים. הלאה. נקסט. רגע, רגע, אתם רואים, אני לא עושה שיתוף מסך, אז אני פחות רואה, אז אני עושה שיתוף מסך, וזהו. ורגע, share screen, הנה. הלאה. אז מוח שמאל הוא נכס חיוני ומרכזי, כלי התקשורת, קבלת ההחלטות, הלימוד וחקר הסביבה. כלומר, אנחנו לומדים על מה שמסביבנו דרך מוח שמאל, כל הזמן לומדים. אנחנו כל חיינו לומדים על השכנים שלנו, מה קורה ברחוב, מה קורה בטבע. אנחנו כל הזמן, יש איזו סקרנות שלא נגמרת. זה מין צורך אינסטינקטיבי להוסיף ולחקור, להוסיף וללמוד. וזה חלק מהיופי של מוח שמאל וגם ההתפתחות של האנושות במאות השנים האחרונות.
אבל כשאנחנו מדברים על המשך ההתפתחות האנושית, הדבר הזה מתחיל להגיע לאיזשהו מיצוי וחוסר איזון, כי, זה הסעיף הבא, מוח שמאל הוא גם זה שנוהג להטיל וטו על מידע אינטואיטיבי שעשוי להועיל, לשמח ולהרחיב את חיי האדם. פה מוח שמאל נתקע או תוקע אותנו. הוא אומר לא. אתם רואים, זה במקום שבו אנחנו רוצים מערכת יחסים, נוצרת סוג של דיקטטורה. למרות שהאינטואיציה עשויה להועיל, להרחיב, לשמח, לספק, לעורר יצירתיות, לרפא, למרות זאת, למרות הערך החיובי שלה, מוח שמאל עושה עליה וטו. וזאת ההתנגשות, וזאת הבעיה שאיתה אנחנו מתמודדים פה. אבל שוב, אנחנו לא נוכל לעקוף את הווטו הזה, אנחנו נוכל לרכך אותו. אוקיי? ננסה לקפוץ מעליו, להתעלם ממנו, הוא יתחזק. אם נכיר בו ונתחיל להיות אותו במסע ומתן, אז יכול להשתנות. אוקיי? אז זה התכלית של התהליך הזה, כאמור, לרכך את התנגדות מוח שמאל ולקדם אותו לשיתוף פעולה, אבל אני רוצה להזמין אתכם ברמה החווייתית, מעת לעת, ביום יום, להיכנס רגע פנימה, ולראות מה קורה אם אנחנו קצת מרקחים או מעדנים את החלק החושב. מרקחים אותו קצת, כי כל מה שהאינטואיציה צריכה זה דלת שנפתחת. ואחר כך כלים למימוש מה שהיא הביאה. אבל קודם כל היא צריכה דלת שנפתחת. אנחנו לא צריכים להתאמץ בשביל לייצר את המידע האינטואיטיבי. הוא מגיע. מה שעלינו כן לעשות זה לדאוג שהדלת תיפתח. והדלת הזאת הרבה פעמים סגורה על ידי החלק ההגיוני שלנו שעובד יותר מדי. ואנחנו רוצים, כן, דרך הדמיון ודרך הכוונה ודרך המודעות, לרקח את זה. לרקח את הצורך להיות בשליטה. לרקח את הצורך בוודאות. לרקח את הצורך לתכנן הכל. או לדעת מה יקרה בהמשך. לרקח את זה ולהביא את עצמי יותר אל ההווה, למקום של האי-וודאות, ולהסכים להיות שם. למרות הלחצים והחרדות, והצורך להשפיע או לשנות משהו כשאני לא מצליח להשפיע ולשנות, ולרקטיפה לרקח. לרקח לאן לא ברור, לרקח. ולתת לאינטואיציה להיכנס, והיא תיכנס. ואז היא גם תוכל קצת להפחית חרדות, להראות תמונה רחבה יותר, לתת יותר תקווה, אבל זה רק אחרי שהצלחתי טיפה לרקח. עד כאן שאלות, תובנות, שיתופים. את בדמי וצטליה. אני חושבת שגיליתי עכשיו משהו על עצמי, עם כל זה שאני מהנועמות שצריך ללמוד לחיות את הרגע, כי אחרת אי אפשר להישאר שפויים בעולם הזה. פתאום אני מבינה בעקבות מה שאמרת, שעצם זה שאני כן בדי שליטה, אני כן צריכה לדעת מה קורה, אז אולי בעצם אני לא בדיוק משחררת, לא בדיוק נותנת מקום לאינטואיציה או לרקח את המוח השמאלי. וזה, תודה רבה טליה, ומה שאת מוסיפה לנו זה עוד איזה תבלין לתבשיל פה, איזשהו משהו שאני לא יודע אם אמרתי, שהמסע לשיפור מערכת היחסים בין מוח שמאל ומוח ימין לאינטואיציה הוא מסע אינסופי, הוא חלק מההתפתחות של האדם, שתמיד תהיה לו מידה מסוימת של צורך בשליטה ובוודאות. לכן אני מדבר על האימות הזה. האימות יש לו שני צדדים ותמיד יהיו לו שני צדדים. אבל אם אני רוצה, ואם אני מתכוון לשפר את המצב באימות הזה, אני יכול לשפר אותו, אבל רק מתוך הכרה בכך שהוא קיים. ושיש לי מגבלה ושיש לי חולשה ויש מקומות שאני בטריטוריות מסוימת, כל אחד בטריטוריות משלו הוא קצת יותר חלש, וכשהוא יותר חלש הוא יותר מחובר לקונפליקטים מהעבר, או זה משהו, זיכרונות או פוסט-טראומות או whatever, זה נמצא שם.
ואז זה בסדר, כדי לטפל בזה קודם מכירים בזה, וגם שם מרקחים, אפילו סולחים, ואז יש יותר אפשרות לשחק ולהביא אינטואיציה. תודה. הלאה. ההתנגשויות שנפגוש ככל שנפתח יותר את עינינו למדעי האינטואיציה, משקפות אימותים שמתרחשים גם כשאיננו מודעים לכך מאחורי הקלעים. כלומר, מה שאנחנו פה מציפים, כדרך לריפוי קונפליקטים לא מודעים, זה להפוך אותם למודעים. במודעות יש כבר, זה כמו שאנחנו חושפים משהו לאור יום, אז אפשר לרפא אותו. ומה שאנחנו עושים פה כרגע זה סוג של חוצפה מבחינת מערכת יחסים, כי אנחנו לוקחים מושג של מוח שמאל, מדע, זה מושג מאוד, לקחנו ממש מושג מובהק מאבני הבניין של מוח שמאל מתגאה בהם המדע ומסיבות טובות. אם מסתכלים על תהליך של כמה מאות שנים, מתקופה שבה בני אדם הסתמכו רק על מה שהכנסייה אומרת, ואז ברנסנס התפתחו המדעים, התחילו באמת לחקור ולשאול, והמדע התפתח בצורה מקסימה ומואצת, אבל הוא שייך מאוד לכללים של מוח שמאל, איך חוקרים, איך מגיעים למסקנות, איך משתפים מידע. ופה אנחנו לוקחים את המושג הזה, ועושים איתו עבודה קצת אחרת, ובכוונה אני בחרתי את זה, כי אני מאמין שלאינטואיציה, אינטואיציה היא תופעת טבע שיש לחקור אותה. והרבה פעמים האוריינטציה כביכול מדעית הנוכחית תגיד, זה דבר שאינו מוחשי, אינו ניתן להוכחה, לכן לא נחקור אותו. ואני אומר שאינטואיציה לא ניתנת להוכחה וכן נחקור אותה. וזה כביכול יכול עוד קצת לסכסך, כי מוח שמאל לא רגיל שאנחנו ניקח דברים אזוטריים ונהפוך אותם למדע. אבל זה מה שיפה, וככל שמוח שמאל יצטרף יותר לחגיגה, הוא גם ייהנה מזה. אז האימותים האלה נמצאים מאחורי הקלעים. אנחנו חיים את האימותים האלה מאחורי הקלעים בין החלק האינטואיטיבי או הרוחני, או הרגשי, או החווייתי, לבין החלק שמבקש הסברים, ומבקש תוכנית ומבקש הוכחות. אני יכול להגיד לכם שבתחומים מסוימים שאני קשור אליהם, כמו למשל מטבעות אהבה, כדוגמה, אנשים מבקשים ממני הסברים, ויש לי הסברים. שואלים אותי למה עושים את זה ולמה ככה ולמה ככה, אבל אני אומר להם, תהיו כמה חודשים עם החוויה קודם, יגיעו לכם התשובות, אוקיי? ואם נסביר לכם לפני החוויה, זה לא יעזור, וזה אולי אפילו ירתיע. והדבר הזה, מבחינתי, הוא כלל, הוא כלל, זה סוג של מדע, זה סוג של עובדה. יש דברים שאתה לא תלמד לפני שאתה חווה אותם. אוקיי? וזה שוב ושוב הכלל הזה, לשים את מוח שמאל במקום שלו, להגיד לו, אתה תקבל את המידע, המידע יגיע, אבל לא מיד. עכשיו תתחיל לנוע, עכשיו תתחיל לזרום, תן לזה את ההזדמנות, המידע יגיע. זה הרבה פעמים מאוד משחרר את האדם, כי הצורך הזה בשליטה או בידע קודם מאוד מפריע בסופו של דבר. גורם להרבה התלבטויות, להרבה היסוסים, וזה מעייף, וזה כואב. וכשבן אדם יכול להגיד לעצמו, טוב, יש התלבטויות והיסוסים, אבל אני זז. אז הרבה פעמים הוא משחרר את עצמו מהלחץ שקשור בלהיות באותם היסוסים. אחד הדברים שמאוד מאוד קשורים לקונפליקט הזה של מוח שמאל ואינטואיציה, זה היותה של אינטואיציה קשורה לעתיד. באופן קבוע, אינטואיציה, כפי שדיברנו על זה בשיעורים קודמים, מכוונת אותנו אל עתיד לא ברור, ואומרת לנו ללכת לשם, ולא מסבירה לנו לגמרי למה. וחברתי את זה בכל השיעורים הקודמים, אינטואיציה זה המסקנה שאליה נגיע, אם נלך כרגע בכיוון שאינטואיציה ממליצה עליו. זאת אומרת שאינטואיציה מתייחסת לעתיד. מבחינת מוח שמאל זה סוג של סדין אדום. זה לא הגיוני, זה לא ריאלי, ולכן גם לא אמין.
זהו, עשיתי רגע מיוט לכולם כדי לא להפריע. זה באמת נושא לא פשוט ודי מבלבל. אינטואיציה בעצם לוקחת אותנו מעבר למה שאנחנו חושבים שאנחנו מסוגלים, לוקחת אותנו כל פעם צעד קדימה. והחלק ההגיוני שלנו לא מבין בזה, לא מקבל את זה, זה מבלבל אותו, זה מפחיד אותו. ואנחנו רוצים כן בכל זאת לגייס את החלק הזה שיעזור לנו. מוח שמאל מתייחס לעתיד בהתאם לסטטיסטיקה מצטברת, מתוך הכרה בקיומן של הפתעות. אוקיי? ולכן הוא ישים דגש על תוכניות מדוקדקות, בשביל מה? כדי לצמצם הפתעות. אתם מכירים את זה לפעמים, גם אני פה, עשיתי תוכנית, הנה עשיתי תוכנית, יש לי פה נקודות, בערך כלל אני, הרבה פעמים אני בא להרצאות וכאלה, אני בא עם כלום ואני נותן לאינטואיציה להוביל אותי, ופה עשיתי תוכנית מסוימת כדי לצמצם הפתעות, זה כלי של מוח שמאל וזה בסדר, ככה הוא עובד, אוקיי? כי אין לו הרבה דרך, אין לו הרבה כלים אחרים להתייחס אל העתיד, הוא מייצר תוכניות, על סמך מה? על ניסיון קודם. מבחינת מוח שמאל, העתיד קשור רק לתקדימים, הערכות וספקולציות. זה, יש גם אפילו מקצוע כזה, יש אנשים שהם עתידניים. עכשיו, זה לא מקצוע כל כך רוחני, זה מקצוע אקדמי. הם מנסים כל הזמן לנבא את העתיד לפי תקדימי העבר, לפי מודלים של מה שהיה. אינטואיציה אומרת, זה לא בדיוק ככה. זה לא בדיוק ככה. יש גם שינויים, יש גם הפתעות, יש גם מעורבות של חלקים רוחניים שהחלק ההגיוני לא יכול להסביר את זה. הכי טוב שהחלק ההגיוני יכיר בזה, יהיה בזה בשיתוף פעולה. זה מה שאנחנו עושים פה, וכנראה שזאת האבולוציה הבאה של המין האנושי. לא לחינם לעתים מייחסים לאנשים אינטואיטיביים גאונות. אתם מכירים את זה? אומרים, וואו, גאון. איך הוא ידע? איך הוא ידע לעשות את זה קודם? בסופו של דבר, האדם האינטואיטיבי, הוא לא רק יכול לראות כמה צעדים קדימה, הוא גם מגיע למסקנות יותר מהירות. הוא רואה דברים לפני אחרים, כי יש לו את הספייס הפנימי לשמוע גם את התוספת ידע. ואז למי שנשען רק על מוח שמאל, זה נראה לו מעבר לחיים, לכן הוא יקרא לזה גאונות, אוקיי? האנשים האינטואיטיביים יכולים לראות כמה צעדים קדימה, הם פשוט רואים את זה, הם נותנים מקום מהותי לידע האינטואיטיבי, ומחברים אותו עם היישום של מוח שמאל שלהם, זה הרגע שקוראים להם גאונים. הם נותנים איזשהו תחזית מוקדמת, או איזושהי יוזמה, שמקדימה את זמנה, ומלבישים את זה על הקיים, מדברים על זה, מיישמים את זה, יוזמים את זה, ואז כשזה עובד, אומרים, איך ידעת? זה ממש היה גאוני מצדך. ולפעמים הרעיון הגאוני הוא אפילו מאוד פשוט. הרעיונות הכי יפים והכי משמעותיים, שעושים שינוי בחיי אדם ובחיי התרבות שלנו, הם בסופו של דבר מאוד פשוטים. הם לא מעל החיים באמת. הם רק כאילו, איך לא ראינו את זה? איך לא חשבנו על זה קודם? בכל מיני נושאים. זה היופי של אינטואיציה. הלאה. מבחינת מוח שמאל, ידיעה, knowing, לא יכולה להתקיים בהתייחסות לעתיד. שוב, ידיעה לגבי העתיד. מבחינת אינטואיציה, היא מסמנת את העתיד מתוך חוויה של ידיעה. וזאת התנגשות. שוב אני אומר, מבחינת מוח שמאל, אני יודע רק את מה שפגשתי, זה אני יודע. או אפילו אני מקבל מידע ממישהו שאני מאוד סומך עליו, אז אני מרגיש שאני יודע. מבחינת האינטואיציה, היא נותנת לנו את ההנחיה העתידית בתוך חוויה של ידיעה. אני יודע שעליי ללכת לשם. אני יודע את זה, אני שומע את זה, אני יודע את זה. וזאת התנגשות, כי מבחינת מוח שמאל אין דבר כזה ידיעה בלי ידיעה. אוקיי? זאת התנגשות כי החוויה דומה. אני יודע כי למדתי, אני יודע כי אני יודע. זה לא בא מאותם מקורות, זה לא בא מאותה חוויה. ושוב,
העניין פה הוא לא לעשות התגוששות פנימית, אלא להגיד שני החלקים האלה יחיו ביחד, ולא חייבים להתנגש. אבל עד שהם לומדים לחיות ביחד, הם מתנגשים, והם ימשיכו להתנגש בכל פעם שהאינטואיציה תביא דברים חדשים. שמוח שמאל צריך מחדש, או עוד פעם להסתגל לזה, ועוד פעם להתנגד לזה. סליחה, מאיפה אתה מביאה לי את זה עכשיו? מה זה? די, כבר אין לי כוח לכל ההפתעות האלה. הנה, אבל היא אומרת, מה לעשות? הנה הצעד הבא, קדימה. אז בהתחלה יש התנגדות, יש התנגשות, וזה בסדר, ואחר כך יש אופציה לשיתוף פעולה. אוקיי, אז לפני שנעניק למוח שמאל כמה כלים שמוכרים לו כדי לרקח את האימות הזה, הנה כמה שאלות. וזה שאלות שתמיד כדאי לשאול אותם את עצמנו. האם אנחנו מוכנים לעתים להימצא במרחב מבלבל ומעורפל, ולקוות לטוב, למרות שאין לנו כל מידע שיאשר את זה? ולפעמים זה אומר משבר, ולפעמים זה אומר שינוי משמעותי, ובזמן ההווה אין לנו תשובות. אין תשובות. האם אנחנו מוכנים לזה, או שמוח שמאל מייצר לנו פה קריסת מערכות, חרדה גדולה מדי, לא יותר מדי בשבילי, אני חייב איכשהו, אור בקצה המנהרה, אני צריך להבין מה שקורה פה. זה טבעי שזה יוצר חרדות וכעס ולחץ. ופה זה חלק מהתהליך הרגשי שיש לאדם להתקדם בו במסגרת שיפור האינטואיציה שלו. לדעת שיש חלק מהסיפור, חלק מההרפתקה, זה כמו שאנחנו נניח יוצאים למסע לארץ רחוקה. וזה לא תמיד רק כיף, המסע עם התרמיל, וזה איזה כיף, פוגשים אנשים חדשים. יש רגעים מבולבלים ומורפלים, אין לך מושג לאן תלך ומה קורה, ודברים לא עובדים בדיוק כפי שרצית. האם אנחנו מוכנים להימצא במקום הזה? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, האם אנחנו מוכנים להכיל את ההתנגדות הראשונית של מוח שמאל, שלא רק באה מתוכנו, גם באה מאנשים סביבנו? ציניות, ספקנות, דחייה אפילו. וזה מאוד קל, הרי זה מאוד קל להיות ציני, זה מאוד קל להטיל ספק במידע שמקדים את זמנו. ממילא אין שום הוכחה שהוא נכון. האם אנחנו יכולים להכיל את ההתנגדות הזאת שבאה גם מתוכנו, וגם מבני משפחה או מחברים, זה מעצבן. זה לפעמים יוצר מריבות, חיכוכים, לא רק פנימיים, גם חיצוניים. זה הרבה פעמים משקף אימותים של אנרגיה נשית וגברית, אישה וגבר, אבל לא תמיד האישה אינטואיטיבית והגבר שכלתני, לפעמים זה הפוך. אחד הוא כזה והשני הוא כזה. אם אנחנו מוכנים להכיל את הקונפליקט הזה, את ההתנגדות הזאת, כי הציניות הזאת יכולה למשל מאוד לפגוע. אני מרגיש כי אני מרגיש, אני רוצה לסמוך על עצמי כי אני מרגיש. מישהו אחר הוא אומר לי, מה זה שטויות? עוד פעם אתה והשטויות שלך. עוד פעם את וההזיות שלך. האם אני מוכן להכיל את זה ולא ישר להיפגע ולהיעלב ולהילחם? אני אגיד, אוקיי, אני מבין מאיפה זה באה הציניות הזאת, אני מבין מאיפה באה הספקנות הזאת, אני נותן את זה להיות. אני לא חייב להילחם בזה, אני לא חייב להוכיח בכלל, אני נותן לזה להיות. זה חלק מבניית המערכת יחסים הזאת, אנחנו נותנים גם לציניות להיות, אבל זה לא אומר שהציניות תקבע, אבל זה אומר שנרשה לה להיות. ושאלה שלישית, האם יש לנו את המשאבים הרגשיים להכיל ולעשות את הקונפליקט הבלתי נמנע הזה? זה דורש משאבים, זה דורש ספייס, זה דורש זמינות, זה דורש פניות, כי זה באמת עבודה, ויש שם באמת מאבקים. כאשר יש לי את הספייס ואני אומר, זה בסדר שהמאבק הזה קיים, הוא מאבק אפילו מבורך, אם אני לא נלחץ ממנו יותר מדי, המאבק הזה יירגע ויתרקח, אבל אם אני לא יכול לשאת אותו, אני אצטרך לסגת ממנו. ודיברנו על זה שאינטואיציה זה מידע שמגיע ממקום רגשי, וגם דיברנו על זה שפוסט טראומות או חרדות יכולים לשבש את הגישה לאינטואיציה. לכן חלק מהתהליך של להיות אינטואיטיבי זה גם לעשות עבודה רגשית עם עצמי, לזהות את הקונפליקט ולנהל אותו בצורה חכמה. לא ישר לנסות לפתור אותו או להשתיק את אחד הצדדים. אז כיצד ניתן להעניק סוג של הסבר הגיוני לתופעה לא הגיונית של מידע שקשור לעתיד? כיצד נוכל לבנות בשביל מוח שמאל סוג של הסבר
שעם הזמן יאפשר לו קצת יותר גמישות. אנחנו רוצים טיפה לתת לו, טיפים למוח שמאל, איזה שיוכל לבנות בתוכו מבנה הגיוני, אז אפשר לדמות את האינטואיציה לסוג של עדשות מיוחדות, שרואות את המציאות באופן רחב יותר, מפורט יותר ורחוק יותר. כמו טלסקופ, שמאפשר לנו ראייה רחבה מהרגיל, הוא מראה לנו יותר רחוק, או חומר מיוחד לניקוי החלונות, שמאפשר לנו לראות מה שקודם מוסתר מפנינו. כלומר, העניין הזה של לראות את העתיד, מבחינת מוח שמאל אפשר להגיד, זה לא בדיוק שרואים צעד קדימה, כמה צעדים קדימה, אלא פשוט רואים את המציאות הרבה יותר רחבה, ולכן רואים מה ההסתברויות לכל מיני כיוון, פשוט יש יותר נתונים, יש לי יותר נתונים, אני יכול להבין בצורה טובה יותר לאן כדאי ללכת, כי פשוט רואה יותר. לפני זה, זה היה מוסתר מפניי. פשוט נפתח לי עולם, אני חושב, עכשיו אני מבין יותר מה של קודם. האינטואיציה רואה את זה לפני שהמוח השמאלי מבין את זה, אבל היא רואה. פשוט פותחת לנו פתח לראות, אלמנטים במציאות שמוח שמאל לא מסוגל לראות. כן, תליה. את במיוט, את במיוט. לא שומעים אותך, תליה. אוקיי. אני חושבת שממש רואים את זה בקטע של אנשי עסקים מאוד מצליחנים, שאיזו באמת להתייחס לאינטואיציה ולהבין, אנשים מסביבם אמרו, מה אתם הולכים לעשות בכלל? והייתה להם את האינטואיציה ללכת לכיוון הזה, ופה רואים הצלחה מאוד גדולה, למרות שברור שהיה קונפליקט עם המוח השמאלי. נכון, אני מסכים איתך, ויש עוד דבר שידוע לגבי אנשי עסקים שמצליחים, הם הרבה פעמים גם אנשי עסקים שנכשלו וקמו. זה חלק מהתהליך שלהם. הם למדו את האינטואיציה שלהם דרך ניסיונות ותעוזה וכישלונות, והמשיכו את הדרך. וברגע שהם הרשו לעצמם את הכישלונות, מוח שמאל פחות הפריע להם. הם אמרו, יש לי אישור לטעות, אז אני פחות פוחד לעשות צעדים אמיצים, אז אני פחות פוחד מהאינטואיציה שלי. ובאמת, אלה אנשים שפורצי דרך, הם רואים את מה שאנשי עסקים אחרים לא רואים, הם מזהים הזדמנויות לפני שאחרים מזהים אותם. הם מזהים פוטנציאל להשקעה לפני שאחרים אומרים, לא, פה זה שממה, הם אומרים, לא, פה זה יפרח. והם אלה שעושים את הצעד הראשון ואת התקדים, והם באמת מצליחים בזכות זה. מסכים איתך. מה נורא מצחיקה על זה, שלפני מיליון שנה, באותה שנה, באותו סכום כסף, סבתא שלי קנתה מגרש בשכונת התקווה, כי היה שם כבר בניינים, וחמי קנה מגרש באבן גבירו ליד כיכר מלכי ישראל, שהיו שם שואלים. האינטואיציה של מי עבדה יותר טוב? אוקיי, מי שהלך עם השואלים? אוקיי, יופי. ודבר השני שיכול לעזור למוח שמאל זה להבהיר, אינטואיציה היא לאו דווקא עניין אזוטרי, היא לאו דווקא גדולה מהחיים או מנותקת מהחיים, להפך, בדיוק הדוגמה שטליה הביאה עכשיו, היא באה להראות לנו את פרטי החיים שאנחנו מתקשים לראות בלעדיה, זה בסך הכל הרחבת הקיים, כמו כל תהליך התפתחות של מודעות עצמית ומודעות בכלל, שזה מבחינתי, אני חושב, זה מידע מהותי ואפילו מהפכני. ההתנגדות למידע האינטואיטיבי המעורפל, שמגיע מהבטן, שאין לו סמכתאות, הרבה פעמים היא כזאת שאומרת, לא, אני מצטער, זה רוחני מדי, זה לא סביר, זה הזוי, כל מיני דברים כאלה שהם כאילו, זה כאילו מעבר, זה כאילו מעבר לחיים. ובעצם כאשר אתה נהיה אינטואיטיבית, אתה רואה שזה להחלטות מאוד מעשיות, לפעמים יומיומיות, מאוד משמעותיות, שמאוד משפיעות על חייך. זה מאוד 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 תוך החיים. אם נסתכל ברמה רחבה יותר, זה האם אני מחבר בין החלקים הרוחניים של החיים אל הארץ, אל האדמה, ומבין שמה שמעבר לחיים רוצה מאוד להיות חלק מהחיים, הוא חלק מהחיים, שאלה כמה אני נותן לו. גם אני מוכן להתקדם מעבר לארציות שלי ולחוש את המידע שהוא מעבר למה שנגיש לי.
אז בשביל מוח שמאל, אני אומר שהתחושה העתידית אינה בגדר נבואה. זה לא נבואה. אלא תוצר של הרחבת היכולת לראות ולחוש את הקיים, ומכאן גם לחוות את הדרך קדימה, למרות היותה מורפלת ולא ודאית. המושג נבואה הרבה פעמים מקטין את האנשים. כאילו מי שהוא מתנבא הוא כבר יודע מה יהיה. אבל זה לא, מה ש... זה לא הסיפור עם אינטואיציה. אינטואיציה אומרת כדאי ללכת לשם, ושם יקרה משהו שהוא משמעותי והוא חשוב. כדאי, אבל היא לא אומרת לנו בדיוק מה יקרה. וזה גם תלוי בכל כך הרבה דברים שיקרו בדרך, שאין פה עניין של להיות, להתנבא, אלא יש עניין של לראות מציאות רחב יותר ולהיות מוכן ללכת אליה למרות אי הוודאות. אז אני מסכם בחלק, בפסקה המסכמת באנגלית, רק אני אפליח אותה לאנגלית לעברית. All intuition does is inform us about things it sees, while our regular left brain systems are not yet able to recognize or identify these things. זה כמו איזה בספינה שיש מישהו למעלה על התורן ורואה דברים עוד לפני שכולם רואים את זה, אז היום כבר משתמשים במחשבים בשביל זה, אבל הוא רואה לפני אחרים והוא מדווח, אוקיי? זה מה שאינטואיציה, היא בעצם נמצאת שם על התורן ואומרת, הנה יש יבשה שם, למרות שאתם לא רואים, שם, שם היבשה. אז המוח הגיוני אומר, אוקיי, אני שומע בכל זה שבא לתורן או לא, זה החלטה של הקברנית, אבל זה מה שהיא עושה. Those things which intuition is able to observe are routes that may serve our highest good if we choose to follow them. אינטואיציה עוסקת בטוב הגבוה שלנו, אבל יש לנו את הבחירה ללכת או לא ללכת אחרי זה, וכמו שאמרתי בשיעורים קודמים, זה גם בסדר לסרב, זה חלק מההתפתחות. Are we ready to receive these presents or will we choose to maintain our narrow vision? זאת השאלה, האם אנחנו מוכנים לקבל את המתנות האלה? או שאנחנו כרגע מעדיפים להסתפק בראייה המצומצמת שלנו, כי אין לנו כוח להתרחב. וזה גם בסדר, אבל זה השאלה. זו השאלה, זאת ההזמנה למערכת יחסים בין מוח שמאל לאינטואיציה. אני רוצה לספק לך מידע נוסף, מידע רחב יותר, מידע מרפא, מידע משחרר, מידע יצירתי. אתה תבחר אם אתה רוצה לשתף איתי פעולה, ואז נשחק ביחד. או שתישאר בראייה יחסית מצומצמת, כי אולי כרגע זה מה שיותר נוח לך. אבל תדע שיש אופציה לראות יותר. זה הדיל וזה הדיאלוג, וזה גם הקונפליקט. אוקיי. זה השיעור החמישי, עבר מבחינתי כמו ככה בשנייה. מי שרוצה להגיד... כמה שיעורים יש בנושא הזה? מה את אומרת? כמה שיעורים יהיו לנו? כרגע מתוכננים 25. התוכנית רשומה באתר שלי. עד כאן, שאלות, הערות. בואו נראה אם מישהו כתב לנו משהו בצ'אט. בצ'אט, הנה ענת. ענת כותבת תודה רבה, שמחה שהצטרפתי ברגע האחרון. כל מה שנאמר זה אחד לאחד מה שאני מרגישה. תודה ענת. כן, שאלות, הערות. רק רציתי להגיד ש... באופן שאני חווה את זה אצלי, זה באמת כמו איזה מנגנון כזה, שמוח שמאל, האוטומט שלנו, ושמוח שמאל יבטל את האינטואיציה, וצריך כאילו לעבור להילוכים, deactivate מוח שמאל בזמנים שהאינטואיציה מתחילה לדבר. זהו, ואז כזה עולה על דרך המלך. זה רק איזה מין אקטיביות פנימית כזו שאומרת, הלו, מוח שמאל, שקט כרגע. אני חושב באמת שזה מאוד מזכיר מערכת יחסים, ממש מזכיר מערכת יחסים, סוג של ריקוד. והשיפור של הריקוד זה לדעת מי צריך להיות עכשיו דומיננטי, וכל אחד מצדים צריך לדעת מתי תפקידו להתקדם, מתי תפקידו שיובילו אותו, מתי הוא מוביל, מתי מוביל, בדיוק כמו בריקוד. ואף פעם זה לא... אולטימטיבי רק לאחד מהם, שניהם נוכחים. מבחינתי, אם אנחנו יכולים את הדבר הזה להפנים בעקבות הקורס הזה, עשינו כבר דרך גדולה של מוח שמאל
מבין שאפילו לתורתו יהיה לו יותר נעים ויותר אפקטיבי, הוא יוכל לנוח, הוא יוכל לשים את עצמו בפוזיציה מתאימה, הוא יוכל להרשות לאינטואיציה מדי פעם לקחת אותו להרפתקאות, מתוך הכרה שאין לו מושג אפילו מה זה יהיה, מתוך הרשאה מוקדמת לטעויות, אז זה באמת אומר לפעמים להרגיע אותו, להגיד לו אתה בסדר, אתה צודק, אבל בוא נעצור לרגע ובוא נקשיב. זאת מערכת יחסים, ממש מערכת יחסים, כשהמוח שמאל מייצג את האנרגיה הגברית, אינטואיציה מייצגת את האנרגיה הנשית, אבל זה רק ייצוגים, כי אינטואיציה יש לה גם משהו גברי, כשהיא מביאה ידיעה חזקה, זה סוג של אנרגיה גברית, ומוח שמאל חווה ערפל, שזה קצת אנרגיה נשית, אבל זה הדיאלוג, זה שני כתבים שמכילים אותנו, ואני חושב שזה האתגרים האנושיים הכי גדולים, שם נמצאת היצירתיות שטרם נכנסנו אליה, ונגיע אליה. יצירתיות נמצאת במקום שבו באמת נוצרת עבודת צוות. זה אומר שאנחנו צריכים תמיד לסמוך על האינטואיציה? אני לא אומר תמיד, אני גם אמולה, המילה לסמוך היא מילה של מוח שמאל, אני אומר שאנחנו עלינו לפתוח את הדיאלוג, וזה לא תמיד אפשרי. צריך להכיר בזה שזה לא תמיד אפשרי, עלינו לשפר את הדיאלוג, לתת לשני החברים האלה איכשהו לדבר אחד עם השני, ולהימצא ביחד. אז לפעמים מוח שמאל יגיד, טוב, אין לי כוח לסמוך עלייך עכשיו. תגידו, בסדר, אחר כך לסמוך עלייך. זה מערכת יחסים. לכן אני אומר, מדי פעם צריך להגיד ללא לאינטואיציה, זאת מערכת יחסים, אנחנו רוצים לכבד את שני הצדדים. והמגבלה האנושית שלנו זה לשאול, טוב, אז מי צודק? מי מנצח? מי הטובים והרע? מי טוב, מי רע פה? מי יודע יותר? אבל זאת לא הגישה המתאימה. הגישה המתאימה היא שני הצדדים חכמים, שני הצדדים משמעותיים, שני הצדדים יש להם את הנוכחות שלהם, ושני הצדדים אני רוצה ללמד אותם לעבוד ביחד. אתגר גבוה מאוד, אתגר תרבותי, אני שמח שאנחנו נוגעים באתגר הזה. אוקיי, רגע, בוא נעשה סטופ לריקורדינג.